אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, ישראל עושה הכל היום כדי לעמוד להילחם בנחילי הארבה שבאים בדרום ממצרים, אבל לצערי הרב היא לא עושה שום דבר מול נחילי הארבה היותר מסוכנים ומשחיתים. וכוונתי לגל הגזענות והשנאה שמתבטא בתקיפות ובלינשים נגד תושבים ערביים כל יום. זה נהפך לצערי הרב לספורט יומי, ואין מישהו שיקום. תמיד הכתובת הייתה על הקיר, תמיד האווירה הגזענית היא שנותנת את ההצדקה והלגיטימציה לתקיפות אלה. בסוף ז'אן פול סארטר אמר על האנטישמיות, אמר: האנטישמיות אינה בעיה יהודית, היא בעיית העמים עצמם. אני חושב שהגזענות והשנאה נגד הערבים אינה בעיית הערבים, אלא בעיית היהודים. תודה. אני מודה לך.